Shalom Culture Buzz. My name is Yannets Levi. I'm a writer from Israel. I was born in Kfar Saba in Israel, and nowadays I live in Petah Tikva. And I will read from my book Uncle Leo's Adventures in the Romanian Steppes in Hebrew, Arpatkor Dodarie Be'arvot Romania. אתם בטח לא תאמינו לשום מילה שלי. אתם בטח תגידו שאני שקרן. יש סיכוי אפילו שתצחקו עליי. אבל אני נשבע שכל מה שאני עומד לספר לכם קרה באמת. שום דבר לא שקר, לא המצאתי כלום. ואם אני משקר, אז שיפלו לי האוזניים. כי את כל מה שאני עומד לספר לכם, שמעתי בעצמי מדוד שלי, דוד אריה. דוד אריה מבקר אצלנו בכל יום רביעי. דוד אריה הוא לא דוד רגיל. אמא שלי אמרה פעם, דוד אריה הוא לא סתם דוד שאפשר לקנות בכל חנות, הוא דוד בהזמנה מיוחדת. אחי הגדול, לעומת זאת, לא מאמין לשום מילה של דוד אריה. הכל סתם שטויות במיץ פלפל, הוא תמיד אומר, וזה ממש כמו שטויות במיץ עגבניות, רק שאחי חושב ששטויות במיץ פלפל הן יותר שטותיות משטויות במיץ עגבניות. אבל מה אחי יודע? הוא חושב שסיפורים הם לילדים, ושהוא כבר לא ילד, למרות שהוא עדיין ילד, אפילו שהוא גדול ממני. אז זהו. אני הולך לספר לכם את כל מה שדוד אריה סיפר לי על ערבות רומניה. זו אמת ורק אמת, אפילו אם אחי חושב אחרת. ואגב, קוראים לי צפריר, ולאבא שלי קוראים אליהו, ולאמא שלי קוראים דפנה, ולאחי קוראים ינון, ולדוד אריה אתם כבר יודעים איך קוראים. דוד אריה. וההרפתקה שאני אקריא עכשיו היא איך דוד אריה נתקע פעם על ענן. יום רביעי אחד ישבנו דוד אריה, אחי ינון ואני במרפסת. זה היה יום חורפי, והסתכלנו על העננים שבשמיים. כל רגע ראיתי בעננים דמויות וצורות אחרות. נמר, לטאה, פנים של איש, משקפיים. וכל פעם באה רוח והזיזה את העננים ושינתה את הצורה שלהם. זה היה כיף, אז אמרתי, איזה כיף זה. הלוואי שהיה אפשר לרכוב על העננים. מה פתאום לרכוב על העננים, אמר ינון. אי אפשר לעלות על ענן. עננים עשויים מעדים של מים. דוד אריה הביט בעננים ואמר, אני רחפתי פעם על ענן. מה, באמת שאלתי? כן, זה קרה לי פעם, אמר דוד אריה. ינון אמר, אני הולך לשחק במחשב ויצא מהמרפסת כאילו הוא בכלל לא שמע מה שדוד אריה אמר. הסיפור של דוד אריה לא עניין אותו. מתי זה קרה? מתי רחבת על ענן? שאלתי את דוד אריה. כשהייתי בערבות רומניה, הוא ענה. לא רק שרחבתי על ענן, אלא שנתקעתי עליו. לא יכול להיות. באמת אפשר להתקע על ענן? שאלתי והזזתי את המבט שלי מהפנים של דוד אריה אל העננים ששטו למעלה בשמיים. הכל התחיל כשטיילתי ביער אבות בארץ הענקים שבערבות רומניה, סיפר דוד אריה. יצאתי אל ארץ הענקים כדי לחקור את המנהגים של הענקים והענקיות. פתאום ראיתי על אחד העצים פתק קטן שהיה נעוץ בגזע בחץ. ניגשתי לפתק וגיליתי שכתוב בו משהו. וזה מה שהיה כתוב בפתק. הרחק הרחק, על ראש ההר, שם חבוי אוצר מוזר. טמון היטב באדמה, חפור ומצא, מטמון מופלא. מעברו השני של הפתק הייתה מצוירת מפה קטנה שהסבירה איך להגיע לאוצר. החלטתי לצאת מיד לדרך ולמצוא אותו. עקפתי אחר המסלול עד שהגעתי למרגלות הר גבוה גבוה. הר היה כל כך גבוה שלא יכולתי לראות את הפסגה שלו. הר היה גבוה עד שהפסגה שלו הגיעה לעננים. התחלתי לטפס במעלה הר. לצערי אף אחד לא טיפס בשביל העולה בהר כבר מאות שנים. לכן צמחו עליו המון עשבים וקוצים. הייתי צריך לקפץ ולדלק כדי שהקוצים לא יתקרו אותי ברגליים. כל כך רציתי להגיע אל המטמון. המשכתי לטפס ונעזרתי בעשבים כמו בחבלים. בדרך לא דרך הגעתי לפסקה. כולי התנשפתי, כולי הזעתי, כולי רעדתי מרוב מאמץ. ובנוסף לכל, לא ראיתי כמעט שום דבר. רק ערפל. הפסקה הייתה מכוסה כולה בענן ענקי. היא הייתה כל כך גבוהה וצוננת. רדתי מקור, הצצתי במפה וניגשתי למחבוש של המטמון. חפרתי באדמה בידיים כמו כלב מפשפש ושלפתי מקרבה תיבה ענקית. פתחתי את התיבה ומצאתי בתוכה אבן אדומה זוהרת ובועקת בגודל כזה. זו הייתה אבן מדהימה. זו הייתה אבן מופלאה, אבן כל כך גדולה. מעולם לא ראיתי אבן כל כך יפה. שלחתי את ידי כדי להוציא את האבן מתוך התיבה הענקית, אבל בדיוק באותו הרגע נשבה הרוח. ועם הרוח זז הענן גדול שכיסה את הפסקה ונשא אותי עמו. הענן שט וראיתי את פסגת ההר מתרחקת. איך הגיע עכשיו אל האבן האדומה חשבתי. הייתי כל כך מאוכזב, אבל מהר מאוד שכחתי את האבן כי באתי מסביבי והבנתי שנתקעתי על ענן. דוד אריה השתתק ולא אמר דבר.
לא התאפקתי ושאלתי, אז מה עשית, דוד אריה? בנוגע למה? צפיר שאל דוד אריה. לענן אמרתי, איזה ענן שאל דוד אריה? הענן שנתקעת עליו, איך ירדת ממנו? הענן הזה, אמר דוד אריה, כן. זו הייתה בעיה קשה, לא ידעתי מה לעשות. איבטתי למטה וארץ הענקים הייתה רחוקה רחוקה. הענקים למטה נראו קטנים כמו גרגירי חול, והעצים נראו שטוחים כמו דשא. לא ידעתי מה לעשות, איך אני ארד מהענן? אם אקפוץ למטה פשוט, אמרך ואפוך לפיתה. לפתע ראיתי מרחוק נקודות מעופפות. אימצתי את עיניי וראיתי שהנקודות המעופפות הן להקת אווזי בר שנודדים אל ארצות החום. הם יוכלו להוריד אותי, חשבתי בליבי, והתחלתי לקרוא, הצילו, הצילו, נתקעתי על ענן, הצילו, הצילו, נתקעתי על ענן. הקול שלי הדהד בשמיים, אבל להקת האווזים הייתה רחוקה, והם לא שמעו אותי היטב. הם לא שמעו שאני קורא לעזרה, הם לא שמעו שאני במצוקה. קראתי שוב, הצילו, הצילו, נתקעתי על ענן. מה? מה הוא אמר לאיש הזה לענן? שאל המפקד של להקת האווזים את הסגנית שלו. אני חושבת שהוא קורא, הריו, הריו, קוראים לי חנן? קראתי שוב בכל כוחי, הצילו, הצילו, נתקעתי על ענן. אבל אווזי הבר שמעו, הריו, הריו, קוראים לי חנן. ובאמת הם כולם גאו והריעו לי, אבל המשיכו הלאה בדרכם אל ארצות החום. ואני נשארתי תקוע על הענן. מה עשית? שאלתי את דוד אריה. לא ידעתי מה לעשות, הוא ענה. הלכו אווזים בעורב מגונדר. בא העורב והתיישב על הענן. הוא שלף מראה מבין עוצותיו ובחן את המקור שלו מולה. או, איזה מקור יפה יש לי, או, אילו נוצות נהדרות יש לי, או, כמה אני יפה, כבליסימו, אני פשוט מאוהב בעצמי, התפאר העורב. העורב אמרתי, נתקעתי על הענן הזה, תוכל לעזור לי לרדת לארץ? היי חבריקו, על מה אתה מדבר? למה שלא תלד בכוחות עצמך למטה? איך אני ארד? אין לי כנפיים. אם אקפוץ למטה, אני אפוך לפיתה, אמרתי לו. מה, מי, לא יכול להיות, איזה מין ציפור אתה, שאל העורב. אני לא ציפור, אני בן אדם. קווה, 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 צחק העורב. חבריקו, באמת הסתבכת, כי ידוע שבני אדם לא יודעים לעוף. בדיוק אמרתי, אם כן, אולי אני אוכל במטות ממך לרכוב עליך למטה חזרה לארץ הענקים? ברצינות, קרא העורב. סנטה מריה, לאן הגענו בעולם הזה? אתה יודע כמה מאמץ וכמה תשומת לב אני משקיע בנוצות שלי? אם תרכב על הגב שלי, אתה תמאח לי את הנוצות. אין סיכוי שאני מוריד אותך למטה. לא. עזר שום דבר. ניסיתי להבטיח לעורב שישב עליו בזהירות. ניסיתי להציע שהקרצף את נוצותיו אחרי שיוריד אותי. הצעתי אפילו ניקוי יבש. שום דבר לא שכנע אותו. העורב התעופף לו משם בצחוק גדול. קווה, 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 קווה. לא ידעתי מה לעשות. לא יכולתי לראות את פסגת ההר. הענן כבר התרחק ממנה. השמש החלה לשקוע, וחושך התחיל לרדת על השמיים ועל ארץ הענקים. שום ציפור לא נראתה באופק. והארץ למטה נראתה רחוקה מתמיד. חשבתי, אני כבר לא רוצה את האבן האדומה, אני לא צריך שום אוצר, העיקר שאצליח לרדת מהענן הזה. פתאום, הבחנתי מרחוק בענן גדול הולך ומתקרב אל הענן שישבתי עליו. אוי ואבוי, קראתי, אם שני עננים יתנגשו, יפזיק ברק וירים רם ויתחיל לרדת גשם, ועננים ירדו לארץ כטיפות גשם, ואני אפול לאדמה והפוך לפיתה. העננים הלכו והתקרבו, הלכו וגדלו, ואז בזיז, בזז, הבזיק הברק, בום, טרח, הרים הרם, והתחיל לרדת גשם זלפות. ככל שירד הגשם, הלך הענן שישבתי עליו, והצטמצם, והצטמצם, והצטמצם עוד מאוד, וידעתי שהנה עוד רגע כל הענן ירד לארץ כגשם, ואני ניפול עם הטיפות. טיפות הענן האחרונות התחילו לרדת, ואני צנחתי איתן,